מה העניינים, חברים? מה קורה, רועי טל? מה קורה, יונתן טל? כבר כל מי שנכנס עכשיו שאנחנו קרובי משפחה. אנחנו אחים, אתה לא יודע את זה. שרכשנו את המקום והדפוס ניר טל למטה, זה בכלל כאילו השתלטות שלנו על האימפריה הזאת. משפחת טל, חביבי. משפחת טל, הולכים רחוק. אמא שלי בבית מבסוטה בדרך עכשיו. כן, משפחת טל, לא, סתם. צוחק, אבל מה שלומכם? בסדר גמור. יושב לידך איש... ארז רוסו! היי, ארז רוסו. אתם בדילי, זה מגיע לכם בדילי. לייטנסי, תודה רבה, שמשהו, אתם מתפקדים יופי. אבל ארז רוסו לידך, זאת אומרת שאתה מצויד היטב לדרך. הכי טוב, הכי טוב שיכול להיות. The best of the best. ונראה לי שאתם תעשו שיר ואז אנחנו נדבר, מה אתה אומר? בכיף, אני אשמח. מה אתה אומר? ארז מאשר, יש אישור. יונתן טל, חברים. איפה יש מקום שאליו אני שייך? איפה יש מקום שבו אגיע קרוב? חופשי מדאגה, חופשי מגלגולי הזמן. האם ישנו מקום שלא אהיה בו זר? אשוב להאמין באנשים, לרצות ולהחליף את המילים במעשים. הרבה יותר לחיות, להיות הרבה יותר. אם יש מקום כזה, שם יהיה ביתי. ופה יש מקום שלא אברח בו מעצמי. ופה יש מקום שבו אגיש עליו בלי הרגל להתאכזר, בלי כאבי החמצה. משלים טעויות, מקום בו אגלה אותי. אשוב להאמין באנשים, לרצות ולהחליט את המילים במעשים. הרבה יותר לחיות, להיות הרבה יותר. אם יש מקום כזה, שם יהיה ביתי. ובתוך תחושת החוסר, הקסם הגדול, אני על הקצה, לאור שנייה אפול. והמרחק הולך לאיבוד,
נפלט והמרוץ עבר מרגיש לחוד יונתן טל. Yes, sir. איזה מקום? על איזה מקום אתה מדבר, תגיד לי. על לפני שעה, לפני שבאתי לפה, אכלתי לזניה בשרית חריפה, ואני בכלל צמחוני. וואלה! זה המקום. וואה! נשמע מבטיח. נשמע כאילו לך כיפה לפני שעה. אתה אומר, המיקרופון, מי שיבוא אחריך, יקבל ריח ניחוח, ארומה של לזניה חריפה, to the face. לגמרי. אבל בכלל, אני חושב שאתה איש, אתה איש של מקומות, כאילו? אני... נראה לי שכן. זאת אומרת... Aren't we all? זה לגמרי. אבל נגיד, אני מדבר על הטקסט של השיר שעכשיו ניגנת. כן. זה סוג של תהייה כזו, האם יש מקום כזה? סוג של... לא אוהב לנתח שירים של... אתה לא אוהב לדבר על השירים של עצמך? אתה רוצה לדבר על שירים אחרים? היה פה איש הלב מקודם. אפשר לנתח את השירים שלנו, אנחנו נגיע למקומות אחרים. אבל לא, אבל באמת, באמת... זאת אומרת, על איזה מקום אתה מדבר, או על הכמיהה לאיזה מקום בשיר הקודם? זה לא חייב להיות מקום פיזי. ברור. למרות שכתבתי את השיר הזה, הייתי בניו יורק, חשבתי על כאן, אבל אני חושב שזה המקום. יש מקום שאליו אתה רוצה להגיע? מבחינת, נגיד, אתה יודע, אם לא ניקח את זה באוויר, אלא מבחינת היצירה שלך ובאופן אישי? מבחינת היצירה שלי, אני רוצה לשיר לכמה שיותר אנשים ולרגש אותם. עם השירים שלי, אני מקווה שאני אצליח לעשות את זה. בוא נעשה עוד אחד. איזה חמוד. לא יכול להגיד כלום. איזה שיר תעשה לנו עכשיו? אספר קצת על השירים. אנחנו... אספר לך על השיר הזה. קוראים לו היום שאחרי מחר. זה שיר שתורגם על ידי צוריה עליו. שיר של טום וייטס, Day After Tomorrow. ויצא לי לעבוד איתה במהלך התקופה הזאת של העבודה על התקליט. היא עשתה עריכת טקסטים, מה שנקרא, ישבה איתי ונכנסה לעומק. שזה הכי חפירה. אתה אומר לי, אני אוהב לנתח שירים שלך, זה נראה לי חפירה ברבוק רבוק. זה סולל בונה. זה ממש ככה. ושנינו גילינו שאתה יודע, למרות פער גילים, שנינו פריקים של טום וייטס, והחלטנו שחייבים לעשות משהו ביחד, להנציח את האהבה שלנו לאיש המשוגע הזה. האיש המדהים הזה. אז היא תרגמה את השיר הזה. היום שאחרי מחר. יונתן טל. קיבלתי מכתב ממך היום, גם אני מתגעגע, רוצה לראות כבר את כולכם, בן ג'טי גיבי משתגע. עוד מאמין שיש זהב בקצה העולם או אחריו, אחזור כשיהיה אפשר ביום שאחרי מחר. קשה וקרקן והפקודות יודעות בלי פשר ובלי צורך, מתגעגע לשדרה, לצבעים של ים בחורף. הכי חסר לי זה הבית, לבדוק דואר בכניסה. ביום שאחרי מחר, אחזור אלייך בטיסה.
עוצם עיניים וחולם שאת אצלי בין הידיים את השקרים שהם מוכרים חיילים עולים בלי מים ומתערבה לי הוא מסובך כל יום כל כך הרבה דם נשפך והמטוס שלי ינחת היום שאחרי מחר לא מתחשק להם למות שם ממול יותר מלנו גם הם צריכים את אלוהים הוא שלהם כמו שהוא שלנו ממסורב ומי נבחר למי נפל מספר מזל מי מסובב את הגלגל היום שאחרי מחר צדק אני לא נלחם לחופש על החיים שלי נלחם על עוד יום אם יתנו לי כמו אבן באבק הדרך אחרי שהמצעד עבר או אלוהים תזכור אותי היום שאחרי מחר דוהה הקיץ כפור עוטף את המקום שבו עמדנו כן גם אנחנו עשויים עם כל מה שאיבדנו את זוכרת שהערב אני בן 21 והמטוס שנחת אל האפר ביום שאחרי מחר יונתן טל איזה אווירה הכנסת פה לאולפן. אחרי הרוקנרול. אחרי הרוקנרול, בא איזה משהו. שר נרות ולהוריד את הפרוז'קטורים. מישהו שאול להמאם את האורות בכלל יהיה לנו טוב. בכלל יהיה לנו טוב. אני צריך עוד טיפה אקוסטית באוזניות אם אפשר. קבל, קבל. שים לב, זה דרך קסם, תכף תקבל. ונתן אולפן הקלטות או במת הופעות. אפשר אחד. עד הסוף, עד הסוף. הבאת פה שאלת שאלות. זה כמו אבא או אמא, זה שאלות קשות. אנחנו ופה פוליטיקה, זה אותם שאלות. הופעה באולפן הקלטות. הופעה. קולט אותך. יפה, האמת שזו תשובה נכונה, כי זה... אימצתי. אימצתי סטטוס בפייסבוק. גיטרה, פסנתר או טופים? גיטרה, אקוסטית. הכלי הראשון שלך זה גיטרה? הכלי הראשון, כן. מאיזה גיל, נגיד? 10. עשר. עשר, כן. אתה זוכר את השיר הראשון שניגנת על גיטרה? השיר הראשון שניגנתי על גיטרה, ספרינסטינג. כן? כן, כן, היה לנו... בגיל עשר, כאילו? בגיל עשר היה לנו מורה לאנגלית שהביא את The River. וואה. וניתח את הטקסט בגיל עשר, בשיעור באנגלית. היה לך אחלה בית ספר, לדעתי. כן. אחלה, אצלי זה היה ביאליק, לא יודע. כנראה שהייתי בבית ספר לא נכון. החיפושיות, פינק פלויד או רולינג סטונס? מי יותר השפיע נגיד, או מי אתה יותר אוהב לשמוע? ספרינסטינג. אתה נשאר בזה.
הוא השפיע לך הרבה? זאת אומרת, מבחינת היצירה? הרבה השפיעו עליי, בכל מיני תקופות, גם ספרינסטינג. אוקיי. אבל פינק פלויד, רולינג סטונס, ביטלס, את כולם צרחתי, אבל אני לא איזה, אתה יודע. אבל יש אחד מעל לכולם, אתה אומר. מאיר בנה, יוסי בנה או אביתר בנה? אביתר. כן? כן. שיר מסוים שלו? לא, האלבום הראשון זה... מאסטרפיס, מאסטרפיס. בטח ראית סדרה אלבומים של ערוץ 8, ראית? כן, כן. אין דברים כאלה. להיט בגלגלץ, רידינג 3 מלא או אלבום זהב? מה אתה בוחר? הופעה בלוגוס. הופעה בלוגוס. אתה אומר, אם כבר הארדקור, אז עד הסוף. עם איזה לא מוזיקאי היית רוצה לעשות דואט? עם איזה לא מוזיקאי? לא מוזיקאי. איזה אושייה ככה שמושכת אותך ברמת לשתף איתה פעולה. אלו קיטי? טוב, חזק. אלו קיטי זה חזק. לא, התקלת אותי עם השאלה הזאת. אבל יצאת ממנה יפה. ניו יורק, אמסטרדם או בנקוק? תשמע, ניו יורק זה אהבה גדולה. גרתי שם 4 שנים, ו... יש לי שם עדיין חברים טובים, שהם צופים דרך אגב. כן? כן. אה, לא, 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 לא. מדבר באנגלית או זה לעתים מבינים עברית? הם לא מבינים, יש חלקם, כן, יש כמה ישראלים במונטריאול ובלונדון ובניו יורק. מפוזרים. מפוזרים, אבל יש אחד שיש לו מולדת היום, זה חבר מאוד טוב שלי שהוא בניו יורק, הוא לא מבין עברית. איך קוראים לו? קוראים לו KB. אז אנחנו נרחל עליו בעברית, ואז... Happy birthday, KB. Happy birthday, KB. Yes. Yes, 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 amen. אבל אם דיברנו על ניו יורק, קודם כל אני רוצה לציין שיצא השבוע סינגל הרדיו. זה נכון. האידיאל והתבוסה. שאנחנו נגן אותו. אתה חושב שסתם שאלתי אותך, תגיד לי. אתה נראה לך פה משהו, אנחנו משאירים ליד המקרה. ויש אלבום חדש בדרך. נכון. ששמו הוא? יונתן טל. זה אלבום בכורה. קליט ופשוט. כן. ואתם תעשו לנו את האידיאל והתבוסה שיצא. לא, האמת היא שעכשיו נעשה שיר אחר. איזה? שנקרא מחבה שריפות. מחבה שריפות. ספר לנו קצת על השיר הזה. למרות שאתה לא אוהב לחפור בשירים. זה שיר שיש בו הרבה רייג' ומכיוון שאנחנו בפורמט אקוסטי היום זה יהיה אינר רייג' זה הרייג' יבוא מבפנים אבל אולי דיסטורשן כזה פנק אותנו בדיסטורשן ארז רוסו שריפות יום ועד יום יום וחיים בין הדרכים הבור יום עודף יום יום וחיים היא מכורה לחיזוקים ומחמאות רוצאת אותם במקומות לא מכונים שאוהבת כוח משקרים מכוונים מדליקים באש ששורפת מבפנים מנסה עוד פעם בתורה לא לומדת להבחין בין שריפות מפחדת להבין היא מחפה שריפות יום ועוד יום יום אחרי יום כל כך קשה לה להרפות חלום ועוד חלום מחסום אחרי מחסום היא לא נרגעת, נאבקת על הזכות להיות עבר, עובר עתיד אצלה, הכל קשור אז היא אומרת לי, האדמה הזאת היא הבית שלי רוצה או לא רוצה, זה הסיפור
ומנסה עוד פעם ולטועה לא לומדת להבחין בין שאיפות למציאות בין טוב ורע היא מתגוננת מפחדת להבין מנסה עוד פעם ולטועה מציאות בין הטוב ורע מתכוננת מפחדת להבין עוד פעם כל פעם היא טועה תמיד בדרך אבל לאן היא מגיעה שרפות יום אחרי יום יום ועוד יום יום נתן טל ורז רוסו לאן אתה בורח? לאן אתה בורח? עוד לא סיימנו איתך, תחזור לפה אז אמרנו באמת שיצא סינגל השבוע נכון האידיאל והתבוסה אתה בטח תרצה לשאול אותי עליו שאלה. אני כזה צפוי שבא למות ממני. אז תעשה את זה בזמן שאנחנו עושים דרופ די פה. דרופ די פה, דבר איתי בדרופ די, אתה אומר לי. לא, לא דרופ די, דרופ די פה. דרופ די פה, זה אח של אופיס די פה, לא? אני יכול להציע לכם צ'ייסר חברים, של איזה ויסקי. יש לי שום הרז, יש לי שום גם לך. לרוסו תמיד אתה יכול להציע צ'ייסר, קודם כל. אתה אומר מה שבא בא. הנה, אני אמזור לכם. בזמן שאתה עושה דרופ די, אתה עושה צ'ייסרים אני אספר שגם את האלבום, אלבום הבכורה שיצא בקרוב בלי ששאלת אני אספר לך תודה איך הצ'ייסר, השעת התשובה שלך, ראית? הנה, הנה עומר תכף יחבר אותך, שים לב הנה, אחד פה הנה, חכה, שתה, לחייך צ'ירס, לחייכם. באת לספר. שאת האלבום, אלבום בכורה הזה, התחלתי להקליט בעצם בניו יורק, בברוקלין, בחור שקוראים לו אסף ספקטור. וסיימתי אותו פה בארץ עם ברנש שקוראים לו ארז רוסו. בודש. שהפיק חלק מהאלבום. זה ממש... לא רק גיטריסט. לא רק גיטריסט. זה ממש אלבום אינטרקונטיננטלי. אבל האידיאל והתבוסה. זאת אומרת, יש לך שירים שלוקח יותר מפעם אחת לשמוע אותם כדי להקל אותם במלואם. זה... תודה. לא שאלתי, אני הודיתי לך מה זה, זה לא, אין פה דיון, אין פה דיון. לא, סתם, אבל אני חושב שהאידיאל והתבוסה זה אחד מהם, כי גם המילים הן מאוד מאוד, נגיד עמוקות בגדול, אבל מילים מאוד מאוד קשות ומדברות את הטקסט, שהוא מאוד מאוד קשה וכואב בטח לך, שגם רואים את התמונה שככה מפורסמת בפטיפון, וגם, אתה יודע, קוראים, מספיק שקוראים את שתי השורות הראשונות, שזה עכשיו אני כותב לך, קוראים לי יונתן על שמך, ויש בינינו סוג של דמיון, כשאתה מחייך אליי מתמונות שבסלון. אני רוצה להגיד לך, ספר קצת על השיר הזה, אבל אני חושב שתוריד לי איזה פצצה על הפנים, כאילו מרוב שאתה מספר פה על שירים. זה באמת שיר שמדבר בעד עצמו, אבל אתה מבקש כל כך יפה. אני דוחק לך הפינה. זה שיר שבכלל היה לו טקסט אחר, שהגעתי ליעקב גלעד, שהיה היועץ אמנותי של התקליט, הוא הסתכל על השיר הזה, הוא הקשיב לשיר הזה, והוא... מאוד אהב את הלחן שלו, הוא לא אהב את הטקסט. אני ארמוז בקלות שזה היה קשור לאלוהים. והוא
הוא אמר לי משהו שגרם לי בעצם, דחף אותי לזה. הוא אמר לי, לך תכתוב את השיר שאתה מנסה לכתוב כל החיים. וזה מה שעשיתי, נסעתי לעמוקה, לצימר, שהוא גם במקרה הצימר של מי שהייתה חברתו של דוד שלי, שלא הכרתי. ובפגישה הראשונה שלי עם יעקב, זה גם חשוב להגיד, בסוף הפגישה נתגלה שהוא הכיר את דוד שלי, למדו ביחד. הכל כזה... הכל התחבר. התחבר והתחבר לשיר. יש לי גם תחושה שאתה לא מפחד להתעסק בנושאים שהרבה אנשים לא מתעסקים בהם. זאת אומרת, יש אומץ מסוים לכתוב, אני כאילו מקדים את השיר הזה, ותכף אנשים ישמעו את הטקסט שלו ויבינו על מה אנחנו מדברים, חופרים פה כבר 10 דקות, אבל צריך המון אומץ להתעסק בנושאים כאלה. ואתה לא חושש. זה... תשמע, אתה שואל על כל האלבום, על זה, ספציפי על זה, זה היה משהו שהייתי צריך לעשות עם עצמי, ואני שמח שעשיתי את זה. לשחרר ככה. לכתוב. ולגבי שאר האלבום, אתה יודע, אני כותב מה שאני מרגיש. אני לא חושב אם זה... לא יודע, אתה קורא לזה אמיץ, אני לא חושב אם זה אמיץ או לא, אני כותב מה שאני מרגיש. וזה חשוב. ואני רוצה להגיד לכם שקודם כל באמת יצא לו סינגל השבוע. ו... סטיי טיון, כי יוצא לו אלבום ממש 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 בקרוב. ותוכלו לשמוע בטח בתחנות הרדיו את הסינגל שיצא השבוע. אפילו יוסי חרסונסקי, הוא כתב עליך בזמנו, בין רוק פולק לקאנטרי, בגוונים אקוסטיים, תוגת מלנכוליה לייט, לא משהו דרמטי במיוחד, לא אסון התאומים, אלא פרידה מסתם איזה גורדי שחקים בעיר, מאווירה מנוף מגניב. אפילו קרא לך טרובדור שכזה, שזה מאוד נכון, כזה ג'יימס בלנט שכזה. ג'יימס בלנט, אני לא יודע אם אני... אוקיי, בואו נגיד את השיר, תודה. חברים, יונתן טל, לכו תעשו יוטיוב ביונתן טל. יש שם 4 סינגלים מקסימים וגם קליפ מקסים של ניו יורק, במקרה אני יודע. נגן, נגן לנו. עכשיו אני כותב לך, קוראים לי יונתן על שמך. יש בינינו סוג של דמיון, כשאתה מחייך אליי בתמונות שבסלון. כי כאן אתה ממשיך להיות בלי טקסים ובלי אותות. כולם זוכרים אותך צעיר, אתה לא יודע אבל אני אותך מכיר. ולפעמים אני שומע את קולך בקול שלי שעד השתיקה שלך. דרך תקליטים עם גירה ישנה גיליתי את מה שבוער בי באמת, מה שקושר בינינו כאן. אין אני פוגש אותך בחלומות שלי, אני מספר לך על המשפחה, על הגדולים, הקטנים, ואיך כל יום כיפור הוא יום טעון גם אחרי שנים. השקט שגובר על הרעב, הסיפור
על הנפילה בשדה הקרב. אז מה נשאר מהגבורה, האידיאל, התבוסה והאין ברירה? ולפעמים אני שומע את קולך, בקול שלי ששר את השתיקה שלך. דרך תקליטים במגירה ישנה גיליתי את מה שבוער בי באמת, מה שקושר בינינו כעת. עכשיו אני כותב לך, קוראים לי יונתן על שמך. יש בינינו סוג של דמיון, כשאתה מחייך אליי בתמונות שבסלון. יונתן, תלך לבחור, תודה רבה לשניכם. תודה, רואי. חברים, צפו בקליפ ותכף גילה לי איתנו. רחוק מכאן, מכל קולות האנשים הדואגים, בתוך שמיים ציפור מתכת ואלף מחשבות, אל סדק בגליל הזמן חמקתי בחסות החשיכה. מכל עבר שדים ואשליות, רחוק מכאן סדקים פורצים במעטפת השתיות, מסתכלים עליי, מתנכלים לי וחומקים. ילד אחד קטן לא מאמין שנטרפו לו הקלפים, מושיט יד אל שמיים ששותקים. ואני מחפש לא נח, לא מוותר לרגע. מחפש לא נח, לא מתרצה. מחפש לא נח, אולי אתה שומע, אולי מחוץ גבולות היגיון חולה אתה נמצא. סגור עכשיו מאחורי קליפת התנהגות, לא לנפץ עכשיו, לקרוע בבשר החי ברעש הגדול. אני לבד עכשיו וביר חיי חרץ חיוך של מרירים, ובכל זאת עוד גל אחד בים גדול נושא אותך. ואני מחפש לא נח, לא מוותר לרגע. מחפש לא נח, לא מתרצה.
לחפש לא נח אולי אתה שומע אולי מחוץ כפולות היגיון חולה אתה נמצא ובלילה משוגע מעל גגות העיר אני צועק אל הירח המשוגע מעל גגות העיר ברגע של טירוף רוצה לצלול אליך הכי קרוב אליך במסלול המהיר מחפש לא מוותר לרגע מחפש לא נח לא מתרצה מחפש לא נח אולי אתה שומע עוד גל אחד בים גדול נושא אותך מחפש לא נח לא מוותר לרגע מחפש לא נח לא מתרצה רחוק מכאן מכל קולות האנשים הדואגים בתוך שמיים ציפור מתכת ואלף מחשבות אל סדק בגליל הזמן חמקתי בחסות החשיכה מכל עבר שדים ואשליות רחוק מכאן במעטפת השתיות מסתכלים עליי מתנכלים לי וחומקים ילד אחד קטן לא מאמין שנטרפו לו הקלפים מושיט יד אל שמיים ששותקים ואני מחפש לא נח מוותר לרגע מחפש לא נח לא מתרצה מחפש לא נח אולי אתה שומע אולי מחוץ גבולות היגיון חולה אתה נמצא סגור עכשיו מאחורי קליפת התנהגות לא לנפץ עכשיו לקרוע בבשר החי ברעש הגדול אני לבד עכשיו וביל חיי חרץ חיוך של מרירים ובכל זאת עוד גל אחד בים גדול נושא אותך ואני מחפש לא נח לא מוותר לרגע מחפש מחפש לא נח אולי אתה שומע אולי מחוץ גבולות היגיון חולה אתה נמצא ובלילה משוגע מעל גגות העיר אני צועק אל הירח המשוגע מעל גגות העיר לרגע
מחפש, לא נח, לא מתרצה. מחפש, לא נח, אולי אתה שומע עוד גל אחד בים גדול נושא אותך. מחפש, לא נח, לא מוותר לרגע. מחפש, לא נח, לא מתרצה. רחוק מכאן, מכל קולות האנשים הדואגים, בתוך שמיים ציפור מתכת ואלף מחשבות. אל סדק בגליל הזמן חמקתי בחסות החשיכה, מכל עבר שדים ואשליות. רחוק מכאן במעטפת השתיות, מסתכלים עליי, מתנכלים לי וחומקים. ילד אחד קטן לא מאמין שנטרפו לו הקלפים, מושיט יד אל שמיים ששופקים. ואני מחפש, לא נח, מוותר לרגע. מחפש, לא נח, לא מתרצה. מחפש, לא נח, אולי אתה שומע, אולי מחוץ גבולות היגיון חולן אתה נמצא. סגור עכשיו מאחורי קליפת התנהגות, לא לנפץ עכשיו, לקרוע בבשר החי ברעש הגדול. אני לבד עכשיו,